אוקיי, מי זה? שלום, איפה מי הוא? מי הוא? אילן. אילן, איפה אילן? מי רוצה לנחם? ברמת הגולן. אילן ברמת הגולן. אוקיי, בואו נראה מי פה. מה יש ברמת הגולן? מה זה? שלג. שלג ברמת הגולן. אז קר ברמת הגולן, נכון? כן. איפה יעל? יעל בכרמל. יעל בכרמל. למי עוד קוראים יעל? אני. את יעל? אתה היית בכרמל? אתה היית בכרמל? איפה? אמל לא. לא, אוקיי. בתל אביב? היה חם? אני הייתי בתל אביב. אתה גם היית בתל אביב? גם אני. תל אביב יפה? כן. אנחנו מדברים עברית רק. שאני הייתי מאוד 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 קטנה. אוקיי. או, הנה, אתה מחכה ל... חיים. אתה אוהב את חיים? חיים הוא מי? ירושלים. מה זה חרוזים? על הים וגם החיים. ותודה רבה. שלום.